שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין קינוח אישי, עוגת קרמבו. מצרכים לשכבה הראשונה: 4 כפות קמח, כפית אבקת אפייה, 4 כפות סוכר, 2 כפות קקאו, ביצה אחת, 3 כפות חלב, 3 כפות שמן ו3 כפות מים. המצרכים לשכבה האמצעית: שמנת מתוקה להקצפה, שקית אינסטנט וניל, כוס חלב וכפית תמצית וניל. מצרכים לשכבה העליונה: חצי כוס שמנת להקצפה, 80 גרם שוקולד מריר. אופן ההכנה: אני מתחילה עם השכבה האמצעית. אני שמה את כל המצרכים של השכבה האמצעית בקערת המיקסר ומערבלת עד לקצפת יציבה. עוטפת בניילון נצמד ומכניסה למקרר לפחות כשעה. הכנת השכבה הראשונה: אני שמה בקערה את הקמח, אבקת אפייה, הסוכר והקקאו ומערבבת מעט. אני מוסיפה את הביצה, חלב, שמן ומים ומערבבת היטב לתערובת אחידה. אני משמנת מעט את תחתית הכוס. אני שמה כף אחת מהתערובת בכל כוס. אני שמה כל כוס בנפרד במיקרוגל ל-40 שניות. מניחה בצד ל5 דקות. אני ממלאה קצפת בכל כוס ומיישרת מעל. שימו לב, אני ממלאה את המרווחים שאני דוחפת מעט את הקרם פנימה.
אני מרטיבה שתי אצבעות ודוחפת מהקרם מסביב החוצה ומפנה מקום. הכנת השכבה העליונה. אני שוברת את השוקולד לקוביות ושמה בתוך השמנת להקצפה. מכניסה למיקרוגל לדקה. מערבבת היטב עד לצבע אחיד. מניחה בצד ל10 דקות. מערבבת מעט ושמה 2-3 כפות על כל כוס. אני מטה את הכוס לצדדים שהשוקולד יתפזר בשכבה אחידה. מכניסה למקרר לשעתיים. אפשר להוסיף קוקוס מעל. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה.